אבל שנייה רצינות, אם אפשר קצת שקט בבקשה. טוב, החלטתי לנצל את הבמה הזאת, בעצם לספר קצת מה שעבר עליי בחודשים האחרונים. זה לא היה קל, אני מבטיח לכם. אתם שומעים אותי? שומעים אותך. תגביר אותי קצת במוניטור, בבקשה. כמו בכל שנה זה שוב קורה לי מחדש, אני תוהה ומתלבט בפורים מה אלבש. כבר הייתי סופרמן, אינדיאני ובלש, הלב רוגש, גופי רועש, אל החלון ניגש, מביט לרחוב, לאנשים שבטח כבר בחרו מזמן. פתאום עולה לי רעיון שחבל לכם על הזמן, כי בפורים הזה אני בליינד קאובוי. בפורים הזה אני בליינד קאובוי. בפורים הזה אני בליינד. מכאן אני אשיג אקו של בוקרים, כשאין לי על התחת גרוש ועוד עלו המחירים. מכנסיים ג'ינס רגיל, חגורה בסטייל ישן, חולצת פלנל עם משבצות, מגפיים של גנן, אקדח של פינקות, צעצוע תמיד עצמי ביד. נדמה שהכל סגור ואין שום בעיה, שבפורים הזה אני בליינד קאובוי. בפורים הזה אני בליינד קאובוי. בפורים הזה אני בליינד. אף אחד לא יוכל למנוע ואין בי כל חשש, כי בפורים הזה סוד אין כוח וזה יהיה גמור של ממש.
כמו בכל שנה זה שוב קורה לי מחדש. תודה רבה.